תתחיל. מה קורה? ברוכים הבאים, אני פה עם מי שמותר לכם. כן, וזה... אנחנו פה עם טוטוריאל איך בונים איירון גולם פארם. זה הרבה איירון. אנחנו עכשיו, בוא תעמוד כמו איזה, כמו חייל כזה, ככה. תעמוד שככה. איזה חזק זה נראה, נכון? צהוב וכחול. טוב, אז בואו נתחיל בטוטוריאל. אחד. אוקיי, אני התחלתי, עשיתי, מה אתה רוצה? מה? הוא עשה 20 על 20. עליתי 10 בלוקים למעלה. קשבוש, מה זה? אנחנו פה בקריאטיב. יש לנו גם סרווייב, אבל אנחנו עכשיו עושים קריאטיב. אז... אז עליתי 10 בלוקים למעלה, תראו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 נכון, הוול זה 10, אל תשכחו. הוול צריך להיות בגובה של, כאילו, של 9 מהבלוקים רצפה, אבל הוול זה 10. עשיתי משטח, בניתי אותו. עשיתי קירות של 3 1, 2, 3, רואים? וזה כאילו למטה 3, עשיתי כזה בצדדים. עשיתי מים, מילאתי את הכל מים. בהתחלה אתם צריכים לשים ככה אתם צריכים לשים. אופס, נראה שזה ירס לי. לא משנה, אתם צריכים לשים בהתחלה ככה בכל צדדים, אז אתם פשוט שוברים את זה ורואים איך זה יוצא. אז זה אפילו יותר יפה. לא. הנה, רגע. איזה מים? אופה, הנה. אוקיי. אז... אוקיי, אז עכשיו, בוא תעזור לי. בוא, תראה, תספור מכל כזה של 2, תספור 6 קוביות. תסתכל עליי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, בלוק. לא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, אז זה הקוביה 6. אתה שם בלוק אחרי זה, אתה מלא אחר כך 1, לא, תסתכל. 1, 2, 3, 4, אבל זה 5, זה 6. ואז אתה מלא את זה פשוט. כאילו פעמיים. ככה. זה כאילו קל, תסתכל, נגיד, תסתכל על השנייה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, בלוק. 1, 2, 3, 4, 5, 6. וזה נשאר שם עוד 6. תספור אפילו, 1, 2, 3. לא, אל תשבור, זה פה. 3, 4, 5, 6. כן, בדיוק. אז תמלא ככה בכל הצדדים. אני מלא פה עכשיו. יש לגים. פאקינג לגים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. נו באמת. 1, 2, 5, 6. בלוק. 4, 5, 6. ממלאים את זה עוד פעם. כמו שאתם רואים זה מלמעלה ונראה ככה. זהו, מילאת הכל? יופי. עכשיו תיקח דלתות. איזה? דלתות רגילות. מעץ. ותמלא, תסתכל, איפה אתה? ותמלא את כל המשטח בדלתות. הכל בדלתות. אני חושב שהווילג'ר יתחרמנו לדלתות טוב, אז בואו נמשיך טוב. עשיתי בלי מוזיקה פעם. שתשמעו, שתקשיבו איך עושים את זה. סיימת? יופי. עכשיו תראה מה אתה עושה. אתה לוקח וול לבן, וול צהוב. תראה. קח וול צהוב. ופשוט תתחיל מלות, תסתכל, אתה תמלא משמה ואני מלא מפה. אבל תמלא רק נגיד עד לפה, תמלא את הקו, את הקו שמה. עד הסוף. זהו. עכשיו פשוט אנחנו צריכים למלא את כל זה. אני אעשה עם וורד אדיט, יותר קל לי. רגע, אופס. ככה, גרזן, פה, סט, יהיה, לואו, רגע שנייה, סיימתי כבר. יהיה לואו, לא, צריך למלא את כל משטח. הנה ככה, ראיתם? צריך למלא גם למטה, גם למעלה, ואז אתם לוקחים וול,
וול צהוב עוד פעם. אתם יכולים לבחור איזה צבע שאתם רוצים, זה לא משנה. אני פשוט בחרתי בצבע אדום. אתם לוקחים את הוול, ככה. ככה. ואתם ממלאים את זה עד את כל הזה. אני אעשה את זה שוב, אבל הפעם רק 2. שם למטה היה 3, פה רק 2. אני אעשה את זה עם סט, יותר קל. ככה. הפקודה וואלס, ילו וול, ויש לנו 2. עכשיו, אוי, מבפנים זה נראה ככה. אוי. למה אתה שובר? די. לא, אני מראה להם שלא מבפנים זה נראה. טוב. יוצא, הם כבר הבינו, נו זה, יוצא. שלא נעבור את הזמן עוד פעם. כמו קודם. אז עכשיו תראה, תיקח וול אדום. ותעשה כמוני. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. אוקיי. ופשוט סגור את זה. ואז תמלא את הבפנים בצהוב. תסתכל עד הסוף, ואז תזכור ותעשה את ככה בכולם. בוא לפה, בוא לפה. בוא לפה, תסתכל. ואז אתה פשוט, אתה עושה ככה. תסתכל איך אני עושה את הפלטפורמה הראשונה, ואז פשוט תעשה בכולם. ככה. הבנתי. לא הבנת, תסתכל. לא הבנת. תקשיב לי, נו. ואז אתם ממלאים את זה בגלאס. הטקסטור פק שלי ככה זה גלאס כזה. אז ולוקחים סטון סנפס ליופי ושמים פה ככה וככה עושים בארבעתם בכל הארבע בכל הצדדים. חכה שנייה, אנחנו נחזור כשנסיים את כל הצדדים. בינתיים ביי. וחזרנו וסיימנו את כל הפינות. עכשיו תסתכלו, אתם לוקחים בקט של מים ושופכים את זה בתוך זה בשביל שהווילג'רס לא יזוזו, שיהיה באמצע. פה אחד, פה אחד, פה אחד ופה אחד. כי אז אתם רואים שאם אתם לא זזים, זה הולך לאמצע. טוב, צריך לצאת פה. צריך לסגור את הגלאס, אני אשים כאילו תסגור פה את הגלאס. ופה גם ככה. טוב, אתה תראה, יהיה פה איזה איירון גולמס. פה גם מים, פה מים. תשימו בפינה, בכל הפינות. ואחרון. הופה, זהו. אוקיי. עכשיו צריך לשים פה את הווילג'רס. הנה, לא. הווילג'רס הזה לא טוב, כי צריך שהם יהיו באותו צבע. שים באותו צבע, בצבע חום כאילו. שים שתי וילג'רים בצבע חום. וואי, קיצור, אין. צ'אנט, און. עכשיו אני ארוק את זה במכה אחת. הנה, באותו צבע הם יעשו אהבה ויהיה ילד. כן. לגים, די. וואי, מה זה? יצא לי חום מלבן. לא, צריך רק חום. כנראה יצא לי שיט לבן. מה? הנה חום, יש פה חום. יש פה חום אחד רגיל. יש לי אינג'נטאול, אל תדע. אל תהרוג אותו, זה חום טוב. אני לוקח מדיימונד. יש לי אינג'נטאול. וואי, הם כל הזמן עם סינר. הנה, הוא בלי סינר. הוא עם סינר, תהרוג אותו. הוא בלי. כן. כן, הוא בלי. יאללה, צא מפה. נובקנק. יאללה, בוא, צא, תשים את הסמכית. פה שמנו. עוד מעט יעשו אהבה. שמו, פה. למה עם... טוב, עזוב, אתה לא מבין. מה למה?
עזוב. אפשר לעשות ככה תינוק, תסתכל. איי, מה, איך? לא, צריך שהם יעשו לבד. עכשיו תסתכלו, אתם שמים פה ככה, בכל פינה, ככה. ואתם צריכים למלות מים כמו למטה. נו באמת, די, כמה להגיד, די. לשים בכל הזה את הווילג'ים? כן. אתם מלאים את זה במים. תעשה אנצ'נטול. רגע, בווילג'ים פס כזה, זה גם להרוג אותו? כן, כולם, חוץ מה... נו, מצב החום. האתיופים. טוב, אוקיי, מילאתי הכל במים, עכשיו אתם שמים. הורסים את זה, שמים פה אחד. הורסים את זה, שמים פה אחד. הורסים את זה, שמים פה אחד. והורסים את זה, שמים פה אחד. עכשיו, האיירון גולם סיפלו לי פה. זהו. בוא נשים גם טורצ'ים שלא יעשו לפה ספאון כל מיני פלצות. בוא נעשה בפינות ככה. פה. בפינות. שמו, אם אתם בסרווייב אז פשוט אתם שמים בלי פה. פה נגיד ופה. ויש לכם מים בלי סוף כל הזמן, אז אל תדאגו. כן, אתם רק צריכים שתי דליים של מים. וואי. טוב, שום זומבי נראה לי לא ישתגע. ופה. 1, 2, גם לי. טוב, פשוט נמלא את כל זה. רגע, מה השעה? וואי. שמעו, אני חייב לסיים, אני אמשיך לפרק הבא. מקווה שנהייתם מהטוטוריאל, מקווה שהבנתם מה עשיתי. סאב ולייק לערוץ שלי, ותכתבו תגובות. נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.